שלום וברוכים הבאים לתוכניתנו סרלי 6. השעה כרגע היא 6:35. היום אנחנו ממשיכים את המהדורה שעברה של הדובי המתקיף. פעם שעברה אבל לחצתי אותו בתוך קסדה ואין אף סיכוי שהוא יוצא. אף. מסתכל עליי, לא לקסדה. אף. אוי לא, הסוכי ברח, הדובי ברח, אוי ואבוי, כולם בורחים, כולם נמצאים בחלונות, כולם בורחים, כולם, הדובי ברח, בוא נעבור לאיציק ברק. היי, מה? אני מעביר לחזרה לשידור. עזרת הפשע. תטרין. בעצם, עזרת הפשע. שלום, אני שלומית. ואיתנו נמצא דובי. הוא לא יכול להגיע היום. אבל תראו את הסעיף שלי. נכון, חדש מהמם. קשים, עשיתי אותו לבד. ילדה, רוצה במבה. כן, ברור. זהו. נעבור עליך. מיקי חיימוביץ'. חידוש. שלום, יש סכנה גדולה. אם אתם רואים את הדובי הזה, תיזהרו. זה דובי מאוד מסוכן. וואו. אנשים.